שלום, זה לא יום שאפשר לשבת בשקט. אפילו היה לי ספק אם היינו צריכים להגיד היום תחנון, ואולי אפילו היינו צריכים להגיד היום הלל. זה עדיין לא קרה, ואולי בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לזכות אותנו ביד כסלב, אולי עומדת לנו זכותו של רבי שניאור זלמן מלאדי. אבל מה שעומד לקרות הלילה, גם אם זה רק תחילת העניין, וגם אם יהיו קשיים, וגם אם יהיה אחר כך יום הזעם, וגם אם יהיו קשיים, זה לא פחות מאשר זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. ושוב, אני מחכה ליום הזה כמעט מיום שנולדתי, כלומר כבר 67 שנים, והיום הזה מגיע, אני אומר, זה לא דבר קטן, עוד לא ברור בדיוק מה יצא, אני חושב שיש פה גם הרבה עניינים של בחירה חופשית, שלנו, והקדוש ברוך הוא נותן מפתח למהלך, אחר כך אם המהלך הזה ילך לטובה ויתעצם, או שיגבר, או ילך חלילה לרעה, זה כבר תלוי בראש ובראשונה במה שאנחנו נעשה. אבל כרגע, 100 שנה בדיוק אחרי הצהרת בלפור, לקבל הכרה בירושלים, זה נראה לא מקרי. זה הפרש של חודש אחד, הצהרת בלפור הייתה בי"ז מרחשוון, ועכשיו זה ביד כסלב, כמו שאמרנו. אבל דברים שהם בהחלט בעלי משמעות, שאי אפשר לשתוק עליה. ובאמת, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. מה הדבר הזה? מה ההכרה הזאת בירושלים? לעניות הבנתי אומרת. שאלה גדולה היא מדינת ישראל, היא יכלה בכלל לקום בלי כיבוש ירושלים. זה שירושלים נכבשה במלחמת העצמאות, זה לא דבר שהיה מובן מאליו, לא מבחינת ההתגלגלויות ההיסטוריות וגם לא מבחינת ההחלטות. בן גוריון החליט להקדיש כמעט את כל צה"ל למלחמה בירושלים. והפסדנו בגלל זה גם דברים אחרים. כשמלכיה בצפון נכבשה על ידי הלבנונים, זה בגלל שבן גוריון הוציא משם כוחות, ויגאל אלון זעק על זה זעקות איומות ונוראות, בן גוריון הוציא משם כוחות לצורך המלחמה בירושלים, למרות שהמלחמה על ירושלים נכשלה פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, ובן גוריון התעקש והמשיך. נכשלה במה שנקרא בינון א', במה שנקרא בינון ב', במבצע מכבי, במבצעים אחרים, במבצע דני, כיבוש ירושלים. לא הצליח. ובן גוריון התעקש עד הרגע האחרון להשקיע כאן את כל עצמו. יגאל ידין, שהיה רמטכ"ל למעשה, רמטכ"ל באופן פורמלי היה יעקב דורי, אבל מי שהוא היה חולה, מי שניהל את המלחמה היה יגאל ידין, הוא לא היה מוכן לזה. הוא רצה את הצבאות במקומות אחרים, לא שהוא לא רצה את ירושלים. קולונל מרקוס, שגם כן החשיבו אותו מאוד עד שנהרג, גם כן התנגד מאוד לסיפור הזה. יאמר לזכותו שמי שתמך ברבין, שמי שתמך בבן גוריון היה יצחק רבין. כן? בריכוז כל הכוחות לטובת ירושלים, בן גוריון האמין. בלי ירושלים, ארץ ישראל לא תהיה מולדת לעם היהודי. העם היהודי ידע על ירושלים, לא ידע על דברים אחרים. המשמעות מבחינתנו בדבר הזה, ולמה יש כזה מאבק על ירושלים, לפחות מה שאני מבין, מדוע מתעקשים כל כך כל האומות על ירושלים? מדוע הערבים נכנסים כאן לכזה משבר? הבטיח להם נשיא ארצות הברית שהוא לא הולך לקבוע את גבולות ירושלים, שהוא לא הולך לקבוע איזה חלק מירושלים. ירושלים יכולה להיות, אני יודע, גבעת רם,
כלומר, כל האזור שכולל גם את האוניברסיטה וגם את קריית הממשלה ואת בית המשפט העליון ואת בנק ישראל. ירושלים יכולה להיות הר הרצל, עם הרצל מצד אחד, עם יד ושם מצד שני. יש ערכים חשובים בירושלים המערבית. איש לא קבע שיש הכרה גם בירושלים המזרחית, ירושלים. הגויים מתעקשים על זה כמו אני לא יודע מה, בשום פנים ואופן לא ירושלים. אם אני קורא נכון בין השיטין, אני לא קורא מאמרים של פוליטיקאים על זה, אבל אם אני קורא נכון בין השיטין, שורש המאבק הוא. בשאלה, האם מדינת ישראל היא מדינה ישראלית או מדינת ישראל היא מדינה יהודית? תל אביב היא בירת המדינה הישראלית וכולם יודעים את זה. תל אביב היא בירת המדינה הישראלית ושם נמצאים כל השגרירויות והשגרירויות נמצאות שם מסיבה פשוטה וידועה וזה סוד שכולם מכירים. שגרירויות לא נמצאות בכל תל אביב, נמצאות כולן ברחוב הירקון. כל האומות יודעות, כשחס וחלילה תהיה צרה והארץ הזאת תעמוד לפני חורבן, מביאים אוניות, מלקטים אותם ומבריחים אותם מכאן, צריך שהם יהיו רגל אחת בפנים, רגל אחת בחוץ. רגל אחת בארץ ישראל, רגל אחת בתוך הים. אבל רחוב הירקון מבטא בזה משהו. מבטא בזה את הישראליות. משהו שהייתי אומר שקרוב להיות תל אביב, איזושהי עיר בינלאומית שקיימת כאן במדינת ישראל. בעולם לא מכירים את נמל התעופה לוד, מכירים את נמל התעופה תל אביב. כך כתוב בכל הטרמינלים בעולם. מקום המעבר הזה. דיברנו על זה קצת בשיעור ביהושע. ירושלים היא בירת העם היהודי. בן גוריון ידע את זה. והוא לא היה מוכן לוותר. דיברו על התלמוד הירושלמי. התלמוד הירושלמי מעולם לא היה בירושלים. אתם עדיין יודעים שהוא לא נכתב בירושלים. הוא נכתב בטבריה, ציפורי, קיסריה, לוד, לא היה לו שום קשר לירושלים, ירושלים הייתה חרבה. אבל יהודים לא ידעו מה זה ארץ ישראל, ידעו ירושלים. העם היהודי הלך כל הזמן עם המורשת של ירושלים. מי ויקרא אברהם את שם המקום, הוא השם יראה אשר יאמר היום בהר השם יראה, ועד דוד, ועד ישעיהו, ועד עזרא ונחמיה. השם שאמר משהו ליהודים זה ירושלים. שוב, לאו דווקא מקדש. משווים את הדבר הזה להצהרת כורש. את מה שקורה, יש דמיון. בזמנו בהצהרת בלפור. דיברו הרבה על הצהרת בלפור, על הקשר בין הצהרת בלפור להצהרת כורש. אני חושב שהצהרת בלפור הייתה חשובה יותר מהצהרת כורש. ואני תכף גם אנמק. הרי הצהרת בלפור נאמר, ממשלת הוד מלכותו, רואה בעין יפה הקמת בית לאומי לעם היהודי. מדובר שם על העם היהודי. אחר כך פה, כשהקימו, וגם כמובן מגילת העצמאות, מדברת כל הזמן, אנו מחליטים על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. במדינה הזאת יש שוויון זכויות לכל אזרח. לכל אזרח. לא למיעוטים, לכל אדם באשר הוא אדם, יש לו שוויון זכויות מלא וכך צריך להיות. אבל המדינה כמדינה של עם היא מדינת העם היהודי. את הדבר הזה ביטאה בכל הדורות ירושלים. בן גוריון החליט למסור את כל הצבא על כיבוש ירושלים בגלל שהוא רצה לראות, הוא טען כל הזמן. אלה שהגיעו לכאן זה רק הבסיס, זה רק המצע הראשוני. הארץ הזאת היא ארצו של כל העם היהודי, והוא צריך לעלות לכאן. הוא ידע, בלי ירושלים העם היהודי לא יעלה. תשאלו את האתיופים. תשאלו את יהודי תימן שעלו לך. מה הם ידעו? הם ידעו על ירושלים. ירושלים אמרה להם את הכל. המאבק העיקש הזה על ירושלים, המאבק הגדול עם הרוזן ברנדוט, שניסה בכל כוחותיו למנוע את חיבורה של ירושלים המערבית לארץ ישראל.
והוא נהרג, בין השאר בגלל זה. באחד מרחובות ירושלים, ברחוב פלמח, פינת הגדוד העברי. לא חשוב כרגע. מי שהרג אותו אגב, אפשר לראות אותו גם כמייסד של ישיבת הר עציון, מבחינה מסוימת, אבל לא ניגע בזה כרגע. כן, יהושע כהן. אבל ממש מעמודי התווך של יסוד המקום הזה, אבל זוהי פרשה אחרת, קצת עלומה, שלא ניגע בה עכשיו. אבל האמירה הזאת שמדינת ישראל היא מדינת העם היהודי, מעולם לא קיבלה ליטוש וברק מאז הכרזת מגילת העצמאות, כמו שמקבלת ביום הזה, אולי לא במקרה יד כסלו. לא. זה עומד לחזור לזה. יש משמעות עצומה להכרת הגויים בירושלים, ובכך שמדינת ישראל היא מדינת העם היהודי. הערבים, ויחד איתם גם הרבה יהודים, לצערי, זורמים כל הזמן לכיוון הזה, זו מדינה של כל מי שגר כאן, ויש כאן ערבים, ויש כאן יהודים, זה איזשהו ארגון גג, ויש כאן כאלה, ויש כאן כאלה, ויש כאן אריתראים, ויש כאן פה, ויש כאן שם, וכולם כאן. יש פה איזושהי מדינה שנמדדת מבחינה גיאוגרפית, וכל מי שגר וקיבל אזרחות, כל שבת, יש כאן גם יהודים. לא, מדינת ישראל היא מדינת העם היהודי. זה מקבל היום את המשמעות ואת החותם, כשיש הכרה של העולם בירושלים. בואו לא נזלזל בהכרת העולם. שירת הים כוללת בתוכה את השיר על השם, כי גאו גאה סוס ברוכבו רמה וים, וברוח הפך נערמו מים ניצבו כמו נוזלים, אבל שירת הים כוללת בתוכה לא פחות גם את שמעו עמים ירגזון לחילחז יושבי פלשת, אז נבלו אלופי אדום אליהם רב וחוזי מורד, נמרו כל יושבי כנען, עד השם ימלוך לעולם ועד. יש משמעות עצומה למעמד הר סיני, לפסוק שאומר משה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות ועשינו להשם אלוהים. גם אתה תכיר בזה שאנחנו צריכים ללכת לעבוד את השם אלוהינו במקום שבו הוא נגלה אלינו, גם אתה תכיר בזה. אפשר אולי לבנות כאן מדינה בלי הצהרת בלפור. אני לא יודע איך, מה הוא נגיד, תיאורטית, אפשר היה לעשות כזה דבר. לא הייתה הצהרה על ידי בלפור, אחר כך בוועידת סן רמו, על ידי כל המדינות. מה שנקרא מדינות ההסכמה שניצחו במלחמת העולם הראשונה, זה בעצם היה האום של אז, האום כמובן נוצר יותר מאוחר, מלחמת העולם השנייה, בעקבות מלחמת העולם השנייה. אבל מדינות ההסכמה כולם בוועידת סן רמו, אחרי הצהרת בלפור שהסכים לכך שבונים בית לאומי לעם היהודי. בית לאומי לעם היהודי. זאת הכותרת של ירושלים. אני רוצה להעיר משהו. דיברנו על הצעת כורש. אמרתי שאני לא כל כך מתלהב ממנה. סליחה, לא טוב, אני יכול לקבל רגע תנ"ך פה. תודה. נגיד כמה מילים על הצהרת כורש. בשנת הרעש לאחת לכורש מלך פרס לקלוט דבר אדוני מפי ירמיה יהיה אדוני את רוח כורש מלך פרס ועבר כל בכל מלכותו וגם במכתב לאמור. כור אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. מי וכם מכל עמו יהי אלוהיו עמו ויהיה לירושלים אשר ביהודה, ויבן את בית אדוני אלוהי ישראל, הוא האלוהים אשר בירושלים. מזכיר את ירושלים. אבל ההוראה היחידה שלו היא לבנות בית. בית מקדש, מה לנו יותר מאשר בית מקדש? בנו בית מקדש. לקח זמן, היו כתרוגים, בנו בית מקדש. אוי ואבוי לבית המקדש שנבנה בירושלים. סליחה שאני מבטק. אוי ואבוי לבית המקדש. חסכנו מעצמנו את ההפטרה שלא קראנו בפרשת תולדות בגלל מחר חודש, ואולי טוב שחסכנו אותה מעצמנו. באמורכם שולחן השם
מגועל הוא וניבו נבזה אוכלו, וכי תגישון עיוור לסבוח אין רע, וכי תגישו את הפיסח ואת הקולה אין רע, הקריבה ומנה לפקתך, הרצחה או היסף עניך, אמר שם. מוריי ורבותיי, בית מקדש, שהולכים ומחפשים בעלי מומים ואת הבהמות הגרועות ביותר כדי להקריב, תבינו איך זה נראה. בסדר. הולכים בית מקדש, יש מצווה, כתוב בתורה שהיא. אבל זה לא מעניין אף אחד. זה לא מעניין אף אחד. העלייה הראשונה שעלתה, מי שבודק את המקומות שהתיישבו, אמרנו מקודם, לא בדיוק תל אביב, גוש דן. תסתכלו קריית אונו, יהוד, תסתכלו את השם. ישבו שם באזור של גוש דן. זאת הייתה התיישבות היהודית, היה בית מקדש בירושלים, הוא לא כל כך עניין אף אחד. הלווים ברחו כי לא נתנו להם את המנות, אני יכול להתחיל לספר את הסיפורים. נחמיה נהג כמו בן גוריון, רק שהוא עשה את זה קצת לפניו. הוא התעקש על דבר אחד, על ירושלים. מה זה היה לבנות את ירושלים? תסתכלו שם, בספר נחמיה. הוא התעקש, ארץ ישראל ויהודים שבאים אליה זה לא גוש דן. זאת ירושלים. הוא השקיע שם את כל המשאבים שלו ואת כל הכוח שלו להקים צבא. כל הקטרוג הגדול שהיה של טוביה המוני ושל סנבלת החורוני ושל גשם הערבי, לא היה על זה שיהודים באו לארץ ישראל ולא על זה שהם התיישבו בגוש דן. כל הקטרוג הגדול, ויש לנו המכתב שמופיע שם, יש לנו מכתב שלם שמופיע שם של רחום בעל תאם, שמזהיר את מלך פרס, אתה בונה את ירושלים, לא יהיה לך חלק בעבר הנהר. ההכרה הזאת בירושלים, שהבינו, אם יש נצח לעם ישראל, זאת ירושלים. זה מהלך שקל במלחמת השחרור, והעובדה שירושלים המערבית ניצלה, זה היה נס גדול. צריכים לראות את כל תולדות המלחמה הזאת, והנס הגדול היה שיהודים המשיכו לחיות כאן ולא ברחו מכאן. הסבל היה, אי אפשר היה לתאר אותו בזמן המצור. אי אפשר היה לתאר את הסבל. יהודים התעקשו והמשיכו להיות כאן. כי הם ידעו, עם יהודי בארץ ישראל, זאת ירושלים. והדבר השני, ירושלים, עיר שלוש הדתות, אני יודע, יש אדם אחד שאנחנו חורבים לזרוק עליו הרבה בוץ, יכול להיות זה מותק, אני לא מדבר, אבל אני רוצה להגיד משהו לזכותו. אלוף במילואים אלעזר שטרן, כן, יש לו הרבה ביקורת על ציבור שלנו, אני יודע, גם אני מתווכח איתו, גם אני רב איתו, תאמינו לי. אבל יאמר לזכותו, שעד שהוא הגיע לתפקידו, אז כשהיו סיורים של הצבא בירושלים, חיילים, חמישה ימים ירושלים, יומיים לנצרות, יומיים לאסלאם, ויום אחד לעם היהודי. הוא הפסיק את זה. אצלו היה ברור לחלוטין. ירושלים זאת ירושלים העברית, ואת זה ילמדו, נקודה. ישמעו גם על איזה כנסייה, ישמעו גם על איזה מסגד, אבל הביקור כולו צריך להיות ירושלים. אבל ירושלים כעיר שלוש הדתות, התפרשה כמקום דתי. ואז אלה עם האגדות שלהם בכנסייה שלהם, ואלה עם הסוס של מוחמד שעלה לשמיים. קשקוש, ירושלים לא, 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 לא מופיע בקוראן אפילו פעם אחת, ואפשר לדבר על זה הרבה. אבל כל הוויכוח הוא הוויכוח הדתי, וכך היה עוד מימות הצלבנים, ומימות הבניים, ומכל מה שאנחנו מדברים. זכור אותו האיש לטוב, ידידי היקר דוד אלה הנדלר, שהחליט להרים מהשפות את עיר דוד ולבטא את האמת ההיסטורית הזאת, שהעם היחידי שראה בירושלים עיר מלוכה ולא רק מקום דתי, העם היחידי שעשה את זה מאז ומעולם היה עם ישראל. הוא לא התרכז בענייני מקדש, אנחנו נמצאים שם בצרות, בהר הבית, כולנו יודעים את זה. הלך לעיר דוד, עשה שם דברים דמיוניים, איש לא האמין שניתן יהיה לעשות את זה, ומה שהוא עשה שם, וכאן הכל התחיל.
והתודעה הזאת שעוברים את היום כל חיילי צה"ל ומספר האנשים שהיו שם, אולי כבר עובר את המיליון, הידיעה אצל העם היהודי, ירושלים הייתה עיר מלוכה. דוד המלך לא בנה את המקדש, אבל הוא בנה את ירושלים כעיר בירה, כעיר מלכות ישראל. כעיר מלכות ישראל. זה העם היחידי שטוען שירושלים היא בירתו. עכשיו, כמובן, הפלסטינים מתעלקים עלינו ונוסעים לעשות את זה בירתם, בגלל שהם רואים את עצמם כעם ישראל הקדום וכיורשים החוקיים שלהם. כמו עם מערת המכפלה, מה לכם ולמערת המכפלה? הם מנסים להיות היורשים החוקיים של עם ישראל. עם איזושהי הבנה שהיורשים, כמו שרואים את זה בצרפת, הצרפתים של היום זה לא בדיוק הגלים הקדמונים, אבל הם רואים את עצמם כיורשים החוקיים של הגלים הקדמונים. האנגלים של היום רואים את עצמם כיורשים החוקיים של הבריטנים הקדמונים. אין להם שום קשר. אתני. קצת קשר. אבל הבנה שהארץ היא הקובעת את חוקיות הירושה. אני הפלסטינים הרי, אנחנו יושבים פה 3,000 שנה רצוף, כמו שאתם יודעים, זה ודאי נכון. הם הרי יושבים כאן 3,000 שנה רצוף כשהיהודים בכלל היו בגלות. אז ברור, אז הם הממשיכים של העם היהודי. כל סיפורי מעשיות, היה לנו סמואל קלמנס, ידוע בשמו מרק טוויין, שנותן לנו עדויות ברורות מה היה 100 שנה לפני מלחמת ששת הימים. לא היה כאן כלום, הכל היה ריק. אבל אינני נכנס לזה, אני רוצה לדבר על המשמעות הזאת, שבאמת המדינה הגדולה בעולם מכירה בכך שירושלים היא בירתו של העם היהודי בארץ ישראל. גם אתה תיתן בידינו שבחים ועולות ועשינו להשם אלוהים. הקדוש ברוך הוא יכול היה להוציא את היהודים ממצרים במכת חושך, הוא המתין למכת בכורות. מה היה פשוט יותר מלהוציא את עם ישראל דרך 3 ימים במכת חושך, כל המצרים לא קמו איש מתחתיו 3 ימים והקדוש ברוך הוא יוציא אותם. לא! הקדוש ברוך הוא רוצה, בשלח פרעה את העם. אתה תשלח אותם, אתה תכיר. להכרה בינלאומית יש משמעות עצומה. תסתכלו את דוד כשכובש את ירושלים, מיד אחרי שדוד כובש את ירושלים, הדבר הראשון שספר שמואל טורח לספר לנו הוא וילכוד דוד את מצודת ציון היא עיר דוד. שמואל ב' כמובן, לא בשמואל א'. וילכוד דוד את מצודת ציון עיר דוד וכולי, וישלח חירם מלך צור מלאכים אל דוד ועצי הרסים וחרשי עץ וחרשי אבן קיר ויבנו בית לדוד וידע דוד כי הכינו אדוני למלך על ישראל וכי ניסה את ממלכתו בעבור עמו ישראל. עזבו אותי עם הבית. בית, יש תקציב, בונים בית. זה לא בית, זאת ההכרה. אתה מייסד את מלכות ישראל בירושלים. יש משמעות. העובדה שירושלים היא בירת העם היהודי. שגרירויות שיושבות בתל אביב מכירות בעם הישראל. זה משהו כזה חצי בינלאומי ואני לא יודע מאיפה ועם רגל אחת בים. עם כל המשמעות. שיום אחד גם השגרירות תעבור, היא עוד לא עוברת. זה יקבל כמובן משמעות חשובה יותר. אבל עצם ההכרה בירושלים, ואני משוכנע שארצות הברית לא תהיה היחידה, זה ייגר אולי כמה חודשים, ייגר אולי כמה שנים. אבל יבואו אחריה עוד הרבה מדינות. זאת האמירה, זוהי ארצו של העם היהודי. זאת חזרה להצהרת בלפור. של הקמת של ממשלת הוד מלכותו רואה בעין יפה הקמת בית לאומי לעם היהודי. עם כל המשמעות. שוויון זכויות לכל אחד. אבל העם שיושב כאן ושזו ירצו הוא העם היהודי למרות למרות ש2,000 שנה הוא לא היה כאן. הנכונות הזאת לדלג על כמעט 2,000 שנה. לדעתי לפחות על מאות שנים, שהעם היהודי בקושי הסתובב כאן. והאמירה שהארץ הזאת היא גזלה החוזרת לבעליה, והכרה בינלאומית בדבר הזה, זה מתחיל היום הזה, יד כסלב תשע"ח, ולאו מלתזרות את זה.
אנחנו יודעים כל הזמן לתת שיחות, כשחס וחלילה קורה אסון או קוראים כאלה דברים, צריכים לעשות את זה. גם ביום שהקדוש ברוך הוא מתח חסד לעם ישראל, וצריך לדעת את זה, כל הדברים האלה עדיין תלויים ותלויים בין השאר במעשים שלנו ובתורה שלנו ובעבודה שלנו ובכל מה שמסביב. אבל האמירה הזאת של מלכות ישראל, של העם היהודי בירושלים, היום התהליך הזה מתחיל. הוא התהליך ארוך. גם אחרי הצהרת בלפור, עוד היו הרבה מאוד נפילות. ועד שקמנו כעם, עברנו הרבה מאוד דברים. אבל היום הזה, התהליך הזה של ירושלים, של ויקרא אברהם את שם המקום ומה השם יראה אשר יאמר היום בהר השם יראה. של כל מה שנאמר בנביאים על ירושלים. תקראו את הפטרת פרשת ניצבים בישעיהו סמך ב'. וגם פרקים אחרים. כל מה שנאמר, הקשר בין ירושלים לבין העם היהודי. היום הזה מקבל צחצוח מרוק הכרה בינלאומית בעקבות הצהרת בלפור. שוב, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו, אני מתנצל על 10 דקות שגזלתי מכם, אבל אי אפשר.